זה חומר הדברה, סוג של אורגני אפשר להגיד, נכון? אתה לא חשתות מזה תכף, נכון? בשידור. לטעום. לטעום מזה ולהראות לכם שיש חומר הדברה שאפשר, שהוא בסדר גמור בני אדם. אבל אנחנו רוצים לדבר על הדברים. בוקר טוב. שאנחנו אומרים שלום לאורי יפה. אורי יפה הוא מנהל פיתוח בחברת אגרו שלף. אנחנו הזמנו אותך כי קראנו ידיעה שישראל עומדת לשווק ירקות לחלל. קודם כל, נכון או לא נכון? לא בדיוק לשווק. לא, אתה יודע, לייצר ירקות שיתאימו לגידול בחלל. נכון או שסתם ידיעה יחצנית? זה תחילה של איזשהו תהליך, שלמעשה, כמו שאנחנו יודעים, יש כל מיני תוכניות לטיסות ארוכות לחלל. כן. ואגודת יופי של ירקות בעין יהב בעצם פנתה לנאסא לצורך בדיקה של המינים. שידועים כמינים מאוד מאוד עמידים שגדלים בערבה. כמה כבר עמידים? לא, תן לי דוגמה של ירק שהוא עמיד נורא. תראה, בעיקרון, הירקות במדבר עמידים לתנאים מאוד קיצוניים. תן לי שם של ירק. זה הכל. מלפפון, כן, מלפפון, עגבניה, מלונים, חצילים, כל הדברים. כמה זמן הם טסים לחודשים, הם טסים לשנים. הם טסים לשנים, אולי להרבה שנים. אז מה, הם ינביטו את זה בחלל? כן, זה בדיוק הנושא. אין להם גינת ירק בחללית? הרי לא הגיוני שאת כל המזון הם ייקחו איתם מלכתחילה, אלא ייקחו זרע, ובתנאים מאוד מאוד ייחודיים, בגידול שנקרא אירופוניקה, בעצם יוכלו לספק את התצרוכת של עצמם. ונאסא הגיבה עליו? יש איזשהו דין ודברים שם, התהליך הוא בראשיתו, והכוונה... אנחנו לא מקווים שאתה תביא את המלפפון הראשון הישראלי לחלל, זה... מלפפון נאסא. למה זה כל כך חשוב שיהיה להם ירקות רים? הרי הם מקבלים כבר את כל הוויטמין, הכל הם גם מקבלים בתוך האוכל הדחוס שלהם. תראה, אני לא יודע אם אי פעם בדקו בכלל תזונה של בן אדם שאולי, אולי אפילו מדבר על עשרות שנים, אני לא יודע, שלא יקבל שום מזון טרי, שום ויטמין מירק או פרי. זה דברים שהם אלמנטריים. אני לא מדמיין את החיים שלי שבוע בלי לאכול ירקות. לפפון נאסא. כן, לפפון נאסא. עכשיו בואו נדבר על הדבר השני, וזה חומר הדברה שהבאת, שהוא חומר, סוג של חומר אורגני, נכון? צמחי לגמרי. הוא חומר צמחי, שאנחנו פיתחנו ביחד עם חוקרים ממכון וולקני. שמצד אחד מחסן את הירק מפני כל המזיקים שלהם, אני מבין, נכון? מדביר לכל דבר. מצד שני אתה יכול לשתות אותו פה בשידור. נכון. שתי לך. הוא מופק משמנים. לא, עזוב, בואו נשתה אחרי זה נדבר. הוא מופק משמני מאכל צמחיים. כן. ובגלל זה הוא גם בטוח לגמרי לשימוש. אפשר פה ממש לטעום אותו. אתה יכול גם להרגיש אם אתה רוצה, חומר מאוד נעים, לא? לא, תודה. לא שכנעתי אותך. אני יכול לומר לך שכבר כמות... זה פעם ראשונה דרך אגב שהוא דואג לי. בדרך כלל הייתי בטוח שהוא יגיד ירח לי בבקשה, הוא דואג לי. הוא יצא את זה לי. לא, אתה יכול לשתות כמה שאתה רוצה. לא, אני כל כך שמחתי שאתה דאגת לי. אם זה כל כך טוב, למה לא כולם משתמשים בזה ומיד? אז קודם כל, הרבה משתמשים בזה. אני יכול לומר לך שהיום כמות נכבדת מהעגבניה בארץ, שגדלה באזור הנגב המערבי. האורגני בעדכם? לא, האורגני בעדנו. אני מדבר על העגבניה הקונבנציונלית, החקלאים. הריב הגדול בין האורגנים לרגילים זה העניין הזה, של ההדברה. נכון? הם טוענים שההדברה בירקות הרגילים היא מסוכנת. אז אני שואל... נכון. אז אנחנו עושים את שני הדברים. אנחנו גם מספקים פתרון לחקלאות אורגנית. החקלאות האורגנית היום, אני אדפוס אותו במילה, וזה בערך 2% מהחקלאות בארץ. אנחנו בעצם פונים, עיקר הקהל שלנו זה החקלאים הקונבנציונליים. אנחנו מחליפים החומר הזה, חומרי הדברה כימיים. כלומר, היום עגבניה שאתה קונה, עשרות אחוזים מהעגבניות שמשווקות היום, מטופלות, אולי לא רק, אבל בהחלט הרבה בחומר הזה. כלומר, פחות בכימיקלים, יותר בחומר אלטרנטיבי, חומר בטיחותי. הירקות שלנו מגיעים עם פחות חומרי הדברה לצלחת. אתה יודע מה כתוב לך על התווית? אני מחפש את זה. לא לבליה. הנה. לא לבליה. אלה תקנות של... אפשר לטעום, לא לבלוע. אלה תקנות של... בלעתי, אגב. אלה תקנות של משרד החקלאות. אנשים באים לרעיונות, ואומרים דברים שלא קשורים למציאות. נכון, אז בוא תשאר איתנו פה, אנחנו... זה לא גרינווש, זה קשור למציאות, מדובר בחומר בטיחותי. אנחנו מחויבים, כשמשהו מוגדר כחומר הדברה, מחויבים לרשום את ההגנות האלה, זה החוק. טוב. תודה רבה. תודה. חברים, מחר נפתח לו שבוע סכר. מחר, נכון. אני חושב, כן. אנחנו כל כך גאים שהסופר הראשון שאנחנו מביאים הוא עוזי וייל. אגב, זה לא לקריאה. לא לקריאה.